הבחינה לבד, רק אחר כך צפו הפתרון. בוא נתחיל לעבוד. בשרטוט מוצגת לנו פרבולה, והמשוואה שלה אנחנו צריכים למצוא את נקודת החיתוך עם הציר. דבר ראשון, אנחנו רואים שאין חיתוך עם ציר X. השרטוט מדויק, והתשובות שלנו חייבות להיות תואמות לשרטוט. אנחנו נצטרך להוכיח על ידי משוואה שאכן אין חיתוך עם ציר X, ואנחנו רואים שיש חיתוך עם ציר Y בקטע השלילי. בואו נתחיל עם ה-Y כי זה יותר קל. בחיתוך עם ציר Y ה-X שווה 0, לכן נציב 0 במשוואה. ומה יצא לנו? בסעיף א', חיתוך עם Y זה בעצם X שווה 0, ואם אנחנו מציבים 0 ב-X...